השחקן הזה מדורק חמישי בישראל, וזה השולחן פינג פונג הכי גדול בעולם. זה עוד שחקן שמשחק איתו בנבחרת, והיום אני הולך לעשות קרב, אני נגד שתיהן. כל מערכה יהיה פורמט משחק שונה מהמערכה האחרת. עד שלוש. מתחילים. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה על כל התמיכה, האהבה והפרגון שאתם נותנים לי לאחרונה. זה לא מובן מאליו. שימו לב כמה ילדים הגיעו לראות את הפרק הזה בלייב, ואפילו כאן שיחקתי עם כל ילד דקה שלמה. אז עכשיו אנחנו נתחיל במשחק הראשון, אני נגד שתיים. עכשיו אני אעשה משחק עד 11 נגד מדורק חמישי בישראל, עמית גורן. זה הולך להיות מאוד מאוד מעניין, אז let's go, מתחילים. Thank you.
תוצאה 2-0 להם, והקרב הזה הוא עד 3, אני מזכיר לכם. עכשיו אנחנו עוברים לחלק הכי מעניין שיש. עוברים לשחק על השולחן הכי גדול בעולם. על השולחן הזה אני אעשה סט עד 5 נגד כל אחד מהם. יש חוק אחד שאתם חייבים לדעת, בשולחן ענק מותר שהכדור יקפוץ פעמיים. עכשיו יתחיל המשחק הראשון. אני מצליח לנצח את המשחק ואני מצמצם את התוצאה ל-2-1. עכשיו אני אשחק על השולחן הגדול נגד מדורג חמישי בישראל. זה הולך להיות מאוד מעניין. משחקים עד 5.
לצערי אני מפסיד בקרב נגד שני השחקנים הכישרוניים האלו. אני רוצה שתיתנו לייק לסרטון, תפעילו את הפעמון ותירשמו כמנוי. תרשמו למטה בתגובות איזה שחקנים אתם רוצים שאני אארח מהארץ ומהעולם. נתראה בסרטון הבא.